תושבי חיפה ופעילי סביבה הפגינו לאחרונה נגד התוכנית לשלש את שטחם של בתי הזיקוק וכנגד הכשרה רטרואקטיבית של תוספות הבנייה הלא חוקיות. מארגן ההפגנה ופעיל מגמה ירוקה, מת יניקוב, ציין כי נוצר מצב לא הגיוני, בו מפעלים פטרו-כימיים בלב אזור מיושב וצפוף עתידים לקבל היתרי בינוי של מאות אלפי אחוזים נוספים מעבר למצב הקיים. ומי שאמור להגן על הציבור מהוולה הזו, נעלם דום. <שפח> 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 בהפגנה דרשו הפעילים משרד הבריאות יעל גרמן לצאת נגד התוכנית להרחבת בז"ן, לאור התחלואה הרבה בחיפה הנובעת מזיהום המפעלים. בדוח משרד הבריאות צוין כי ילדי חיפה מגיל 0 עד 14 הם שיאני האשפוז בגין אסתמה, כתוצאה מזיהום המפעלים הפטרוכימיים.